בעזרת השם נעשה ונצליח, שמלון בחמה וירוויח, שם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו בחסדי השם יתברך נדבר היום על נושא של שמחה, שכתוב לנו בנביא כי בשמחה תצאון ובשלום תובלון. אבל קודם כל חשוב שנבין שאומר לנו המלבי עם הקדוש, אם תשובו בתשובה כי אז בשמחה תצאו. לא כיציאת גלות בבל שהייתה בבכי, תחת מדי ופרס. אם אנחנו נחזור בתשובה בעזרת השם יתברך, אז אנחנו נצא בשמחה מהגלות. ועינינו, באמת, עינינו הרואות ואוזנינו השומעות את כל מה שקורה היום, ופיגוע רודף פיגוע, וכל הבלגן, אנחנו באמת לא יודעים לאן אנחנו הולכים, ולאן אנחנו, לאן פנינו מועדות. וצריך להבין דבר אחד ודבר פשוט, בנות, אנחנו לפני הגאולה, זה לא יעזור. התהליך הוא לא פשוט, הוא לא קל, וצריך להחזיק חזק מאוד מאוד. אבל אם אנחנו נחזור בתשובה שלמה, ואנחנו נחזיק בחסדי השם יתברך בשמחה, אז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגאל אותנו יחד עם כל עם ישראל. הנושא של שמחה נראה לנו משהו מאוד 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 קל, אבל זה דבר קשה שמצריך עבודה. וראוי להדגיש ששמחה היא נגזרת גם מענווה, אבל, זאת אומרת לא גם מענווה אלא בפרט מענווה, אבל חשוב שאנחנו נדע שהיום אנחנו מדברות על נושא אחר לגמרי. איך אנחנו משנות את כל זווית הראייה שלנו? אומר לנו הרי הקדוש, הוא זכה לרוח הקודש כי עשה את כל המצוות, את כל מה שהקדוש ברוך הוא הטיל עליו בשמחה. ותמיד באות נשים אומרות לי, הרבנית, איך אפשר לסמוך ביסורים, נכון? איך אני יכולה לסמוך ביסורים? תמיד אני עונה תשובה אחת, קודם כל שנזכה להיות שמחות בטוב שיש לנו. להיות שמחות ביסורים זה דרגה מאוד מאוד גבוהה. קודם כל להיות שמחות במה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. קודם כל שאנחנו בריאות ואנחנו בסדר, והילדים והמשפחה, ואנחנו נושמות וברוך השם לא בבית חולים. מה? בקיים ובמתקיים, קודם כל שנהיה בשמחה. אחר כך נתקדם לשמחה ביסורים. ואלף בית של עושר, תמיד יש סדנאות להיות בעושר, נכון? להיות בעושר, להיות בשמחה, להיות פה, למשוך ניסים לחיים שלך. אז אלף בית של שמחה, אלף בית של עושר זה דבר אחד. שום דבר ממה שיש לי בחיים האלה הוא לא מובן מאליו. שום דבר. בשיעור הזה הוא המשך ישיר לנושא הקודם שדיברנו שבוע שעבר, הנושא של אמונה, שזה המבחן האחרון לפני ביאתו שמשיח צדקנו. מה זה המבחן? מבחן האמונה. האם אתה בוטח בכוחי ועוצם ידי, או שאתה מבין שהכל כולל הכל זה אך ורק קודשא בריך הוא שכינתא, זה הכל. שום דבר לא עומד מאחורי מה שקורה לנו בחיים. ואומר לנו המהר"ל מפראג, זכותו תגן עלינו, שבמה ניכרת אמונתו של אדם. איך יודעים אם אדם הוא בן אדם מאמין? איך אנחנו יודעים הוא מאמין או לא מאמין? כי כולנו מצפצפים אמונה, כולנו בטוחים שאנחנו אנשים מאמינים. כל מי שתשאל אותה אם קרה לה משהו חס ושלום אחרון בישראל, בטח שאני יודע שזה מהקדוש ברוך הוא, אז למה את כל הזמן בצער? אומר המהר"ל מפראג זצ"ל, במה ניכרת אמונתו של אדם? שמחה תמידית. כל הזמן בשמחה. הוא לא רק שהוא זוכה בלוטו, הוא בשמחה. לא רק שאריאלה ממפעל הפיס מתקשרת, הוא בשמחה. לא רק שחמתך מודיעה שהיא בסוף לא מגיעה לשבת, אתה בשמחה. כל הזמן את נמצאת במצב של שמחה תמידית. ואומר לנו אדמור מסלונים זצ"ל, שיום אחד הגיע לבעל שם טוב הקדוש, יהודי אחד, ואמר לו, כבוד הרב, אני לא נדיב ואני לא חכם, ואין לי מעלות מיוחדות. לא תלמיד חכם כזה גדול, ולא בעל צדקה כזה גדול, אין לי שום דבר מיוחד. אבל אני רוצה עולם הזה, ואני רוצה עולם הבא. איך אני עושה את זה? מה הדרך הכי קצרה לקבל גם עולם הזה, גם עולם הבא? אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, תקבל את כל מה שהקדוש ברוך הוא מביא עליך בשמחה. זאת הדרך, לקבל עולם הזה, עולם הבא, שמחה. שתהיה כל הזמן בשמחה, ואומרת לנו התורה הקדושה, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך תחת לו, עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. מה זה אומר? מתי מגיעים הדינים?
מתי מגיעות חס ושלום הקללות? מתי שאתה לא עובד את אבא שבשמיים בשמחה? שאת כל הזמן מתלוננת, כל הזמן את לא מרוצה, כל הזמן לא נראה לך מה שקורה איתך, כל הזמן את בטוחה שאין צדק בעולם. שכל פעם שמישהו עוקף אותך בכביש, כל פעם שבא הולך אומר לך מילה שהיא לא במקום, את בטוחה שמשהו פה לא בסדר, רק את לא מבינה שהקדוש ברוך הוא מביא לך את זה. את רוצה העולם הזה, רוצה העולם הבא, את רוצה למתק את הדינים על החיים שלך? תתחילי להיות בשמחה. א' ב' של ריפוי, א' ב' של רפואה, זה אך ורק שמחה. כי אני אזכיר לכם מה אומר לנו רבי נחמן, זכותו תגן עלינו. שכל החולאים הבאים לאדם זה רק מקלקול השמחה. הוא לא אומר חלק. הוא אומר שכל החולאים שבאים לאדם, אם כואבת לי הרגל, כואבת לי היד, יש לי מיגרנה, לא משנה מה. אני לא אוכל אתכם רחוק. זה רק מקלקול השמחה. את מקלקלת השמחה. מה זה קלקול השמחה? אני בעצבות. מה השורש הזה? כפיות טובה. את כפויה טובה. למה לא נראה לך? לא מתאים לך? אתם מבינים כמה ילדים לא רוצים בכלל לחזור הביתה? למה? כי אמא כל הזמן עצובה, אמא כל הזמן מתלוננת. למה? אני שלחתי אותך למכולת להביא לי את זה. למה הבאת את זה? אבא שלך ככה, ואמא שלך ככה, ודודה שלך ככה, ולא רוצה ולא טוב לי, וכל הזמן אנחנו לא מרוצות. בנות, אין לנו טיפה של אמונה. אומר לנו מהר"ל מפראג, במה ניכרת האמונה? איפה אותו שאתה בן אדם מאמין? כל הזמן הוא שמח. לא משנה מה קורה, אני בשמחה. פספסתי את האוטובוס, התבטל לי שיעור, ברגע האחרון התבטלו לי התוכניות. באתי לצימר וזה לא מה שרציתי, באתי לבית מלון וזה לא מה שרציתי בדיוק, במקום לעשות בלגן, במקום להשתולב, במקום לאיים בתביעה, תהי בשמחה, אתה אחת לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. מודיעים לך מהישיבה שמשהו לא בסדר עם הילד, שהוא קצת מזייף בציונים, תהי בשמחה, למה לצעוק? למה להפוך את הבית לשדה קרב? בנות, תדעו לכם, אותנו יאשימו בירידה הרוחנית של הילדים שלנו חס ושלום, לא יאשימו אף אחד אחר. למה? כי אמא כל הזמן עצובה, באיזשהו שלב הילד אומר, סליחה, אני לא רוצה את היהדות הזאת. למה אני צריך את השבת הזאת? כל מיני מריבות בבית בשבת. מה אני צריך את השבת הזאת? מה אני צריכה את השבת הזאת? מה אני צריכה את התורה, את המצוות, החוקים, את המשפטים, שכל מי שסביבי עושה את זה בלחץ? כל מי שסביבי עושה את זה בדיכאון נפשי, שמשהו הכי קטן, כל הבית מתפוצץ. אז על איזה שמחה אנחנו מדברות? על איזה גאולה אנחנו מדברות? בשמחה אתם תצאו. הקדוש ברוך הוא מביא עלינו רק דברים טובים. אנחנו כל הזמן מתלוננות. אני אומרת לכם, כל הבעיות שיש היום בשלום בית, זה הכל על קטנוניות. זה הכל על מה? על כפיות טובה. על מה? אני לא מרוצה. לא נראה לי, לא מתאים לי, זה לא מזכורת שרציתי. לא, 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 אין לי זה ואין לי זה ואין לי זה ואין לי זה ואין לי ואין לי ואין לי ואין לי. אולי תסתכלי מה כן יש לך. איך את מצפה להיות שמחה באיסורים? תהיה שמחה קודם כל בקיים. כמה אנחנו באמת אומרות תודה לקדוש ברוך הוא ביום, בנות. כמה השם תודה, כמה ריחמת עליי. אז הילד קיבל ציון לא טוב במבחן, נו ביג דיל. אז המורה התקשרה, יופי, נו אז. מה, אז מה זה אומר? שהוא לא מוצלח. מה זה אומר? שאני מפסיקה לאהוב אותו? מה זה אומר? שאני מפסיקה לשמוח בו? כמה מאיתנו באמת אומרות לילדות שלנו, לילדים שלנו, לבעל שלנו? אתה משמח אותי מאוד בהתנהגות שלך. אתה עושה לי הרבה נחת. טוב לי, איזה כיף שהשם בחר לי אותך לבעל. שהשם בחר לי אותך להיות הבת שלי. שהשם בחר לי אותך להיות הבן שלי, מתוק שלי. אבל אמא, היום המלמד בישיבה, היום הרב, היום המנהל, מה... אז מה? מה זה אומר שאתה לא טוב? אני שמחה בך. איזה כיף זה לבוא לבית שהוא שמח. אפשר לבוא לבית שאמא כל הזמן פרצוף עצוב, ואל תעבדי על עצמך שאת אדם מאמין. אל תעבדי על עצמך. אל, בנות, תבינו, זה מביא דינים לאדם. יש ילדים שלא רוצים לחזור הביתה. למה אני חוזרת הביתה? רק מלחמות. למה אני חוזרת הביתה? עם מקום בדיכאון. עם מקום, כל הזמן עצבנית. כל הזמן עצבנית, איפה השמחה, השבת, השירים של השבת, בנות יקרות. אומר לנו הרב, אתה רוצה את האדם הוא מאמין, תראה כמה הוא שמח. לא שמחה שהיא חיצונית, שמחה אמיתית. אומר לנו רבי נחמן, השמחה היא בלב.
נשים שאומרות, מה, עוד פעם שבת? עוד פעם אני צריך, עוד פעם לבשל, עוד פעם להכין, עוד פעם לעשות, עוד פעם לקום לעבודה, עוד פעם זה, ועוד פעם ועוד. ברוך השם, תודה לקדוש ברוך השם, תודה שזיכית אותנו בשבת. רק על זה צריך לרקוד ולשמוח. אנחנו צריכות ללמוד לשנות את כל זווית הראייה שלנו. אומר הרב דסלר זצ"ל, אם יש עליך דין חס ושלום ולא עלינו אותה בדרך לבית חולים, מיד תכניס בלב שלך שמחה, כי זה מוחק לך את הדינים. מיד תהיה בשמחה, מיד, אני שמח אבא, כל מה שאתה מביא עליי הטוב והמוטב. תודה לך השם, אני בשמחה, כי אני יודעת שזה אתה, אני יודעת שממתק לי דינים, שזאת כפרת עוונות, אני יודעת. ואני אומרת לכם, כל הצרות שלנו מתחילות בנקודה אחת. מה הנקודה? כפיות טובה. מה הנקודה? עצבות. מה הנקודה, בנות יקרות? אני לא בשמחה, אבא, לא בשמחה. אני בדיכאון, מה לעשות? תהיו כמה אנשים בחרדות היום, על מה? רק תשבו כל היום, תכתבו, רק מה טוב לנו בחיים. רק דברים הטובים שיש לנו בחיים. תמיד שבאות עם הילדים, באות עם הבעל, לא משנה מה. אני אומר, קודם כל תעשי רשימה מה טוב בילדים שלה, אחר כך נדבר. קודם כל מה טוב בבעלך, יש בו משהו אחד, טוב. כן, יופי, תתמקדי בטוב הזה. לא שם מתגרשים. ברוך השם, כמה אנשים באמת אנחנו מכירים שהם כל הזמן מחייכים. מה נשמע? ברוך השם, הכל טוב, הכל נפלא, הכל תודה לשם. מה יהיה? בנות, מה יהיה? מה יהיה? מספר הרב קרליבך זצ"ל. הוא סיפר על הסבא שלו, הבח, הבח זה הבית חדש, רבי יואל סירקיס. שהוא שאל יום אחד את השמיים, הוא היה צדיק, אחד מהצדיקים. הוא שאל, אם אני אזכה יום אחד לגן עדן, אני רוצה לדעת מי יהיה השכן שלי בגן עדן. ליד מי אני הולך לשבת? אמרו לו מעל השמיים, יש יהודי אחד בלמברג, קוראים לו רבי מוישלה, הוא יהיה השכן שלך בגן עדן. הבית חדש החליט לחפש אותו בלמברג, אבל הוא התחפש לאדם פשוט, כי הוא היה אחד מגדולי הדור, הוא היה הרב הראשי בקרקו, מה שלא יזהו אותי, החליף בגדים. הגיע למקום והסתובב, התחיל לחקור, מי זה רבי מוישלה? אמרו לו, מוישלה הוא אדם טוב, הוא בעל צדקה, אבל לא משהו מיוחד, לא כזה תלמיד חכם גדול, לא דיין, לא, איש פשוט. וכל הזמן הבח, הבית חדש, בואו לפה, בואו לפה צדיקות. כל הזמן הבית חדש החליט, סליחה, כל הזמן הבית חדש חושב בראש, זה איזה חוצפה זאת מן השמיים, איזה חוצפה זאת. אני מוסר נפש בשביל עם ישראל, בכל רגע נתון, אני לא אוכל, אני לא ישן, אין לי שום דבר בעולם, אני רק דואג לעם ישראל כל הזמן, והיהודי הזה, שהוא בסדר, אז הוא מתפלל, נותן קצת צדקה, והוא יושב לידי בגן עדן? איפה נשמע דבר כזה? והוא קצת כעס, לא יכול להיות. בינתיים שמע הבית חדש, הרב סירקיס זצ"ל, שהבן של מושלה מתחתן, אמר טוב, אני אשאר לראות החתונה. והנה הוא רואה שמושלה הולך עם הבן שלו לחופה, ופתאום הוא שומע בכיות, בכיות נוראות, בכי שגבר יושב ובוכה. מושלה שואל, מי זה בוכה כאן? אמרו, יש פה איזה בחור בן 15 שיושב ובוכה. אמר מושלה, תביאו לי אותו, אני רוצה לראות אותו, מי זה בוכה בחתונה שלי? והבחור הזה מגיע עם בגדים קרועים, ומושלה שואל אותו, למה אתה בוכה? אומר לו הבחור, אתה אולי לא מכיר אותי, אבל אני הבן של ינקלה, שפעם היה העשיר הכי גדול בקרקוב. והוא אומר, אבא שלי פשט את הרגל, ותדע לך שאני הייתי אמור להתחתן עם הקלה הזאת, עם הקלה של הבן שלך, אני הייתי אמור להתחתן איתה. אבל בגלל שאבא שלי פשט את הרגל, ההורים ביטלו את התנאים. ואני יודע שהיא בת הזוג שלי, ועכשיו הבן שלך מתחתן איתה, ולכן אני בוכה. מוישלה אמר, תקראו לקלה שתבוא אליי. קראו לקלה שתבוא אליו, הוא שואל אותה, זה נכון מה שהוא אומר הבחור הזה? את היית צריכה להיות אשתו, ובגלל שההורים נפלו כספית, אז ביטלו את הנישואים? אומרת לו, כן. מסתכל עליה מוישלה ואומר לה, את רוצה להתחתן איתו? היא אומרת לו, כן, אני רוצה אותו, לא את הבן שלך.
מוישלה קרא לבן שלו, אמרו לו, בוא לפה חמוד שלי, תחליף את הבגדים מהבגדים שלך, של הבחור הזה, שהוא יהיה חתן ואתה תהיה עם הבגדים הקרועים, לך תחליף מיד את הבגדים. מוישלה אמר לבחור ואמר לו, מעכשיו אתה הבן שלי, אני מקלקל אותך. אומר הבית חדש, מעולם לא ראיתי אדם שהלך עם הבן שלו, עם הבן המאומץ, בשמחה לחופה, כמו שמוישלה הלך עם הבחור הזה לחופה. הוא רקד בחתונה עד לב השמיים. אומר הבית חדש, כשבאתי ללמברג, לא הבנתי למה מגיע לרבי מוישלה לשבת לידי. כשיצאתי משם, שאלתי את עצמי, איך מגיע לי לשבת לידו? איך מגיע לי לשבת לידו? אנחנו חס ושלום רק מתבטל שידוך. עוד לפני, מה זה הקפדות? מה זה בלגן? בנות יקרות, אנשים מבטרים על הכבוד שלהם, יודעים זה אבא. א' ב' של אמונה זה שמחה. א' ב' אנחנו מביאות על עצמנו דינים מעצבות. ולמה? למה? כי הילד שלי קצת התחיל לזייף, בוודאי, בנות שלי קושלות איתו לרגע, צריכים להתפלל ולבקש, עדיין להיות בשמחה, אתה נותן לילד תחושה שמת העולם, הוא נפל, הוא יקום, הוא יקום, יהיה בסדר, השם זה אתה תחזיר אותו לדרך. אז מה לך קצת להתעצבן, זה לא מתנות בדיכאון נפשי, אז משהו לא מסתדר לי, אז אין כסף לשבת, זה עדיין לא אומר שאת חלת בדיכאון, לא צריכת בעצבות, זה הנהגה של השם, כל פעם שאת בעצבות, את אומרת, אבא, אתה לא מנהל את העולם הזה טוב. יש לי תלונות אליך, אבא, זה לא בסדר. כמה אנשים אתם מכירים מחייכים, אני לא צוחקת אתכם, כולם בראש בין הרגליים, למה? אנחנו יהודים? רק על הצניעות שלנו, שזכינו ברחמים גמורים, צריך לצאת ולרקוד בחוץ. אז חס ושלום, לא, אנשים בדיכאון מטורף. בסדר, אז הילדה שלך ירדה מהדרך, היא מחזיקה ונטילת ידיים, תשמחי על זה. רק על זה תרקדי, השם ברוך השם, היא זוכרת שהיא יהודיה. תודה לשם. השם תודה, היא מתפללת, היא מחזיקה סידור, יודעת שאתה קיים, גמרנו. עכשיו זה תפקיד שלך, אני אתפלל, להוריד עליה דמעות, הכל מאלף עטף. אבא, אין לי, אז בסדר, אז אין לי אוטו חדש, אז אין לי בית, אז אני בסחירות כל החיים שלנו, אז מה? מבטיחה לכם, כולנו נגיע לאותו מקום. בוודאות מוחלטת. הכל, הכל זה מחלוקות, הכל זה מריבות, ובין משפחות, ומה זה, למה? למה? באמת, אני שתוממת, למה? ואנחנו יהודים, ומה אנחנו יהודים? בשמחה תצאו, בשמחה, הנביא אומר, אתם בשמחה תצאו מהגלות, אבל תחזרו בתשובה. כי בגלות מדי של פרס, יצאנו בבכי, בדמעות. למה? אתה כבר יוצא, תרקוד, תשמח, תשיר, השם, תודה לך, רק כשאני מחילה מכבודכם, נכנסת לשירותים לבד. אבא, תודה. אני מתקלחת לבד, אבא, תודה. רק פעם אחת חס ושם, יתפס לנו הגב, תראו כמה זה קשה לחפוף שיער. כמה זה קשה לעמוד על הרגליים. כמה זה קשה, כמה מתלונות על הכביסה, עוד פעם כביסה, עוד פעם. שכואב לך הגב, ואת אומרת, השם רק תן, תיישר אותי. שאני אוכל לתלות כביסה כמו שצריך, להפעיל את המכונה, להתכופף. תגידי תודה. רק כשלוקחים לנו חס ושלום משהו, אז אנחנו נזכרות כמה טוב לנו. ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך תחת לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. כל הדינים. אין שמחה. אין שמחה. והיא מאוד סליחה שאני אומרת לכם, בבתים היום אין הרבה שמחה. אין, שימו מוזיקה, תרקדו, איזה כיף, שבת, איזה כיף, אנחנו יהודים, איזה כיף, שתמח שמחה לעד. לא. שכנה ככה, אז זה ככה, האוטו ככה, אז מה קרה? כמו נסענו ברוך השם לראש העין, אני וגלית, נסענו לראש העין לשיעור, בדרך פנצ'ר, תודה לשם, תמיד שאני עושה שיעורים על אמונה, יש לי פנצ'ר. אני לא צוחקת איתכם, זה בדוק, ידעתי הולך להיות לי פנצ'ר באוטו.
פאנצ'ר, גלית מלך מה? מזמור לתודה, ברוך השם, תודה על השם, לא תפס לנו בכביש מהיר, זה בדיוק כבר בכניסה לראש העין, תודה לך השם, תודה. מה, איך יהיה? יהיה בסדר, מה דואגת? לא נשאר, לא נשען פה. יהיה בסדר. ברוך השם, תודה על השם, חזרנו הביתה לשלום, השם, אמרתי, כמה תודה, אנחנו עוזרים הביתה, אנחנו אומרים תודה לשם, השם תודה שחזרתי הביתה, השם תודה לך שקמתי בבוקר, שרצחתי שיניים לבד, תודה לך שברוך השם, תודה השם, אין לי טיטולים, תודה השם שלא צריך לבקר אף אחד בבית חולים, הילדים הלכו בסדר בבוקר, הכנתי סנדוויץ' לבד, תודה לך השם, אין לנו תאילנדים פיליפינים בבית, תודה לך השם! שם, תודה על המטפחת, זיכית אותי להיות בת מלך, יש לי חותמת שאני הבת שלך. חותמת, אבא. כל היום לא, לא נותנים לי לנוח, לא נותנים לי לישון, טטטי, טטטה, אנחנו לנו ספר התלונות. הלוואי, ואנו במקביל לזה גם ספר התודות, הלוואי. הלוואי. פרשת ויגש, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגורי 30 ומעט שנה, מעט ורעים היו שני ימי חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי, חיי אבותם בימי מגוריהם. אומרים חז"ל שהורידו לו 33 שנה מהחיים, כנגד 33 מילים, כולל השאלה שפרעה שואל אותו. שואל אותו, בן כמה אתה? למה הורידו לו גם על השאלה? כי אתה היית נראה מיוסר. זה היה נראה לא טוב. נכון, פעמים שהוא נראה לא טוב. כל הצער שם ישבור, כן? ואתה לוקח קשה דברים. לא, זה, ולא ככה, ולא פה, ולא, והוא נראה מודאג. דאגה, זה אותיות אגדה, הוא נראה מודאג. גם על זה, על השאלה הורידו לו, על השאלה הורידו לו, בנות יקרות, אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אומר, אני החזרתי לך את דינה ואת יוסף, ואתה עצוב? אני החזרתי לך גם את דינה וגם את יוסף, ועדיין אתה עצוב? אני נתתי לך קורת גג, נתתי לך ילדים, נתתי לך בעל, נתתי לך חיים, נתתי לך נשימה, נתתי לך כליות שעובדות. ואת עדיין עצובה על שטויות? מה הקדוש ברוך הוא חס ושלום יכול להגיד? עכשיו אני אתן לך סיבה אמיתית להיות עצובה. עכשיו אני אתן לך סיבה אמיתית להיות עצובה. מה אני לא נותן לכם? אתם מתלוננים, מתלוננים, מתלוננים. אני אזכיר לכם, אנחנו עד היום. עד היום, בנות יקרות, על החץ והמרגלים. אתם בכיתם בחייה לחינם, אתם בכיתם בחייה לדורות. על כלום אתה בוחר, זה מוציא, מוציא אמא מדעתה, נותנת לילדה שלך הכל. פעם אחת אמרת לה לא על משהו, איזה בכי, מה קרה? אז משהו אחד לא יכול לתת לך, לא מגיע לך. מה אתה, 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 בכי, עניינים. ככה? אין בעיה, כל מה שקיבלת, אתה עכשיו גם את זה אני לוקחת לך. גם את זה אני לוקחת לך. אני מסופר אם אתם זוכות על הגמרא, על השכנה של רב הונה, זכותו תגן עלינו. לא אף אחד מישראל שאיבדה ילד. כל כך בכתה, בכתה, לא אף אחד מישראל. בכתה, ורב הונה אמר לה, די, אסור לבכות יותר מדי. תיזהרי, קחו לך עוד ילד. לקחו לה עוד ילד. המשיכה לבכות ולבכות, לקחו לה עוד ילד. 7 ילדים, בנות יקרות. אמר לה, די, גם אותך יקחו! לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, בנות יקרות. כמה אנחנו אומרים תודה השם עליכם. לא, סנדוויץ' לא כמו שצריך, נכון? לא, זה לא בטמפרטורה שאני רוצה, נכון? שבו במסעדה, רק תראו לך איזה פינוקים אנשים. מה הם עושים למלצרים, למלצריות? לא, זה לא בסדר, לא, זה לא כמו, זה לא מה שאני ביקשתי. איזה שירות גרוע מה שיש פה, מה שהולך פה. פעם אמרנו תודה על לחם, על מים. תודה לאלה שמנקים לנו את הרחובות. אלה שכל מה נוספים לנו את הזבל. פעם אמרנו תודה לבעל, על הפרנסה, על התורה. שאתה נוכח בחיים שלי. לא, רק תלונות יש לנו, נכון? איפה הוא לא בסדר? מה לא תקין אצלך? אמרנו לילד, אתה פשוט שליח של השם.
לחבק ילד בלי תנאים, לאהוב אותו בלי תנאים. אני אומרת לכם, זה דור לא חלש, זה דור שמחפש אמת. אם אל תעבדי עליי, תדעו לכם שיום שבר גדול, הרבה ילדים שורדים מדרך, ואני אומרת לכם, אני עובדת עם נוער, וגם בעלי עובד עם נוער. א', ב', יש להם שבר עם האור, שבר, משבר אמון. משבר אמון. כמעט אומרת שאת אוהבת אותי, ורק כשאני אביא ציונים טובים את אוהבת אותי, אז את לא באמת אוהבת אותי, את שקרנית. אם אוהבת בלי תנאים, בלי תנאים, אין תנאים, אני אוהבת אותך כמו שאתה. כמו שאתה, אני אוהבת אותך. איך הסיפור הזה, אני הרבה פעמים סיפרתי לכם את הסיפור הזה, לספר אותו עוד פעם. שיום אחד בא איזה אבא לבא, השם טוב הקדוש, ואומר לו, הילד שלי ירד מהדרך לגמרי. יש לי התנצר, מה אני עושה? בוכה, בוכה. בא השם טוב הקדוש, אמר לו, תאהב אותו. הוא אומר לו, אולי הרב לא הבין אותי, אבל הילד ירד מהדרך. הוא לא תאהב אותו. הוא אומר לו, הרב! אומר לו הרב, תאהב אותו, כי רק אהבה תוציא אותו מהידיים של הסיטרה אחרא. תאהב אותו בלי תנאים. בלי תנאים. תשנו את כל ההסתכלות שלכם, תגידו תודה על הקיים. תפסיקו לבעוט בטוב שיש לכם בחיים, ויש לנו כל כך הרבה טוב. כל כך הרבה טוב, אנחנו שנים בביטחון בלילה, זה מובן מאליו אתם חושבות? אני חושב שזה מובן מאליו, אנחנו שנים בטוח בלילה, איזה כיף. יש לנו אוכל, יש לנו מים זורמים, זה דברים שבדורות קודמים רק חלמו עליהם. יש לנו הכל. הכל. ובדורות הקודמים היה להם כמעט כלום, אבל היו הרבה יותר שמחים. והדור הזה יש לו כמעט הכל, וכל הזמן אנחנו עצובים, זה כפיות טובה, בנות יקרות, זה כפיות טובה, זה כפיות טובה. אנחנו רוצים כל כך הרבה, אני רוצה את זה, ורוצה את זה, ורוצה את זה, ורוצה את זה, כי מה השורש? בטח שמגיע לי. ברור שמגיע. ברור לי שבעלי יהיה חייל שלי. זה ודאי לי. מה זאת אומרת? זה ברור לי שהילדים שצריכות חיילים שלי. אני באה הביתה, הכל מסודר. מה זאת אומרת? זה ברור לי שכל הילדים שלי צריכים להיות לפחות, לפחות רבי שמעון בר יוחאי. לפחות. מינימום. הבנות, הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלנו. אסבר לכם את האוזן. הוא לא עובד אצלנו. שואל תבע, שואל את הקדוש, איך אני יכול לזכות גם עולם הזה, גם עולם הבא? אמרו לו, הכל קבל בשמחה. יהיה לך גם עולם הזה, גם עולם הבא. קבל בשמחה, תודה לך השם. כי בשמחה תצאו מהגלות. איך יוצאים? שמחה, תהיה בשמחה. אני שמחה במה? בהנהגה שלך. שאיך אתה מנהיג אותי? לאן אתה לוקח אותי, אבא? אין לי מושג לאן, אני שמחה. אבל לוקח אתכם למדבר ל-40 שנה. מה מרים? לקחה טוף, התחילה לשיר, תודה לך השם. אבל את לא יודעת מה יש שם, מה זה משנה, אני עם השם? מה זה משנה, מה זה רלוונטי בכלל? אני בשמחה, תודה לך השם. מה? ולא לקרוא, אתם יודעים, אנחנו מפספסות נתח גדול מאוד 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 בעבודת השם שלנו, שאנחנו לא עושים אותה בשמחה. סופר על רבי זושה, זכותות הגן עלינו, שהיה עני ואביון. הוא היה בעיניו שכל מיני היה בשמחה. הוא היה כל כך ענה, הוא היה כל הזמן בשמחה. ובאותה עיירה היה חי רב, שהוא היה עשיר מאוד, הייתה לו משכורת מכובדת. אבל היה הבדל בין רבי זושה לאותו רב. רבי זושה היה מלא שמחה. ואילו הרב השני היה מלא כעס ומלא עצבות. כל הזמן היה עצוב. הוא שנה את כל העולם. הוא שנה כל אדם שהוא ראה, שנה את אשתו, שנה את הילדים שלו, שנה את עם ישראל, שנה את כל העולם כולו. אבל הכי הרבה את מי הוא שנה? את רבי זושה. שנה אותו. למה? כי הוא כל הזמן היה שמח, זה מעצבן אותו. מה יש לו להיות שמח? אין לו כלום בעולם הזה, והוא עוד שמח, איך זה יכול להיות? ופעם אחת, הוא היה כל כך במצב של שנאה אותו רב, הוא לא יכול היה להתאפק. ובאמצע הלילה, שאף אחד לא ראה אותו, הלך לבית של רבי זושה. ורבי זושה פותח לו את הדלת ואומר לו, זושה שמח לראות אותך, ברוך הבא. אמר הרב לרבי זושה, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה. איך זה שאני כל הזמן עצוב, אתה כל הזמן שמח?
אמר לו רבי זושה, זושה יסביר לך את כל העניין. בוא ניקח את הדוגמה, את החתונה של מוישלה שהייתה שבוע שעבר. הוא הכי עשיר באניפולי. הגביר מוישלה שלח אדם עם רשימה של אנשים שהוא רוצה להזמין לחתונה של הבת שלו, והם הגיעו אליך. ומוישלה, ואמר, מוישלה מזמין אותך לחתונה. אמרת לו, אני רוצה לראות הרשימה, בוא תראה לי מי ברשימה. ואתה רואה שאתה רשום מספר 14 ברשימה? אמרת לעצמך, איזה חוצפה. אני הרב, אני מסדר את הקידושים, אני מספר 14, אני צריך מספר 1, אני אראה לו מה זה. אגב, הוא שואל את השליח, באיזה שעה מתחילה החופה? השליח אומר, ב-5. אז אמרת, אני אבוא ב-8, שכולם יחכו לי. ואתה מגיע ב-8, ואתה רואה שהחופה כבר הייתה, וכולם אוכלים, וכולם שותים, ואתה עומד ליד הכלא, ליד הדלת, ואתה כל כך כועס. ואתה אומר, זה חוצפה, מישהו אחר עשה את הקידושים, איזה יכול להיות, אני הרב פה. ואף אחד לא בא לדבר איתך, ואין לך מקום לאכול, ופתאום מבחין בך גביר, והוא מפנה לך איזשהו שולחן קטן, ומנסה להשיב אותך. הוא אומר לך, כבוד הרב, חיכינו לך עד שיש לו בת, מה אני יכול לעשות? כבר מישהו אחר עשה את הקידושים במקומך. ואתה מלא בכעס, אומר לו רבי זושה. אחר כך במוישלה וראה שאין לך אוכל, ואמר, אוי ואבוי, אני מצטער, כבר אין אוכל, כבר כולם גמרו את האוכל. אז אמרת לעצמך, טוב, לפחות יכבדו אותי בברכת המזון ובשבע ברכות. אבל מוישלה בכלל שכח שאתה נמצא שם, נתן למישהו אוכל לברך ברכת המזון. חזרת הביתה באמצע הלילה כשאתה שונא את כל העולם, ואתה מה זה כועס? אתה מה זה בעצבות? אבל אומר לו רבי זושה, בוא תראה אותי. כשהשליח בא אליי להזמין אותי לחתונה, אמרתי לעצמי, איך זה זכיתי שהוא יזמין אותי? אף פעם לא עשיתי לו טובה. איך זה שהוא אוהב אותי שהוא מזמין אותי? איזה יופי, בטח שאני אבוא ואני אבוא יותר מוקדם בכדי לעזור לו. והגעתי לשם בשעה 3, ועזרתי למושה לסדר את השולחנות, לסדר את הסלטים, לסדר את הכל. אז זושה סידר גם את הקידושין, וזושה גם ישב בשולחן הראשי. וזושה אכל, אוהו כמה שהוא אכל. וזושה ברך ברכת המזון, וברך את שבע ברכות, וזושה חזר הביתה בשמחה. וזושה אהב את אשתו, ואהב את הילדים, ואהב את הקדוש ברוך, אוהב את כולם, אוהב את כל עם ישראל. אתה מבין מה העניין? אתה רוצה הכל, ואין לך כלום. אני לא רוצה כלום, ויש לי הכל. זה הסוד של השמחה, בנות יקרות, זה הסוד של השמחה. למה אני בעצבות? כי בעלי לא עושה מה שאני רוצה, אבל אני אמרתי לו ב-5! אז הוא הגיע ב-5:15, מה קרה? לא! לא! אתם יודעים כמה? אני אומר לך מכילה, בנות, אמהות הן דיקטטוריות בבית. אנחנו, אני אומרת לך, מכילה, אנחנו פחדות מנסראללה. אנחנו בתוכנו, כל אחת ממנה היא דיקטטור. מה פתאום? אני אמרתי ככה, זה יהיה ככה. ואם זה לא ככה, אז אני כועסת. ואם אני כועסת, אז בסוף זה עצבות, וכל הבית בלגן, וכל הבית צעקות, וכל... למה? כי אני אמרתי. זו שבכלל לא אומר את המילה אני. הוא אומר שרק אני אחד, זה השם, זה הכל. זה הכל. אני היחידי, זה השם. זה הכל. כתוב על יעקב אבינו, ויאמר ישראל אל יוסף, אמות הפעם אחרי הראותי את פניך כי עודך חי. שואלים מפרשים, למה הוא אומר אמות הפעם? מה זה, עכשיו אני יודע שאני מת. למה? אומר רש"י, כי יעקב אבינו היה בטוח שהוא ימות שתי מיתות. שהוא ימות גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. הוא היה בטוח שהוא איבד את כל העולם הבא שלו. למות פה, כולנו נמות. אבל למה גם העולם הבא אני מפסיד? למה? הוא היה בטוח לפני שהוא ראה את יוסף הצדיק, שהוא איבד את כל העולם הבא שלו. כי מה נאמר על יעקב? שהסתלקה ממנו שכינה. השכינה לא נמצאת במקום שיש עצבות. בנות יקרות, רק שהוא ראה את יוסף, חזרה אליו השכינה, כי חזרה אליו מה? השמחה. אבל הוא היה צדיק, יעקב אבינו הצדיק, בחיר אבות. אתה לא בשמחה, השכינה לא תהיה איתך. בגלל שהוא ראה את יוסף, הוא אמר, אמות הפעם, עכשיו אני רגוע. אני רק פעם אחת ימות, לא פעמיים.
לא פעמיים אני אמות, אומר הנועם אלימלך, הקליפה הכי קשה בעולם זה עצבות, זה קליפה, זה מושך דינים, זה קליפה. תדעו לכם, זה לא נעים להיות אנשים שהם עצובים, כל היום עצובים, לא נעים להיות אנשים כאלה, כל הזמן, כל ילדים כאלה, אני שומעת, אני אומר לכם, אני שומעת ילדות, כל הן מתלוננות, זאת ככה, זאת ככה, זאת ככה, זאת ככה, זאת ככה, די, משהו טוב, טוב, אחד, טוב, לא, היא ככה, והיא ככה, והיא ככה, והיא ככה, בנות, גם אנחנו לילדים שלנו באותה עמדה, למה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה הבית ככה, ולמה לא הרמת פה, ולמה עשית פה, למה, ריבונו של עולם, למה? איך הוא לא ירד מהדרך, איך? כל היום התלוננת, כל היום את מוצאת מה לא טוב בי, אמא. משהו אחד טוב יש לך להגיד על האמא. אנחנו הורסות בידיים שלנו את החיים שלנו, הורסות בידיים שלנו, בנות יקרות. יוסף הצדיק מתוודע על האחים שלו, מה הוא אומר להם? ואתה אל תעצבו. למה? ואתה אומרת לנו הגמרא, זה לשון תשובה. הם עשו תשובה על המחירה שלו. מה הוא אומר? ריבונו של עולם, מכרו אותך. מכרו אותך. אל תעצבו, תיזהרו לא ליפול לעצבות, תיזהרו. עצבות זה סיטרה אחרה גדולה מאוד. זה סמך מה בכבודו מעצמו, זה יצר הרע. תשימו תמוד, תמיד שיהיה לכם מוזיקה בבית. רוז שירים, ריקודים, תרקדו, תשמחו. אבל לא הולך לי כלום, מצוין, נהדר, עשר. עשר, מה את חושב שתהיה עצובה, אז משהו ישתנה? אין מציאות כזאת. סופר שם אחד הבא, השם טוב הקדוש, הוא ראה את הרבי צ'רנוביל, רצה לעלות איתו לעגלה. אמר לו, אם תענה לי תשובה נכונה, אני מעלה אותך איתי. אמר לו, מה ההבדל בין תיקון רחל לתיקון לאה? אמר לו, מה שעשתה לאה בבחייתה, עשתה רחל בשמחתה. עיני לאה היו, כל היום בוכה. ועל רחל נאמר, יפת מראה. מה זה יפת מראה? חייכנית. במה ניכרת אמונתו של אדם? שמחה תמידית, אתה בשמחה תמיד. לקחו לי את הבעל, אני בשמחה, אז מה? אני בשמחה. אני בשמחה. מהבנק התקשרו, אני עדיין בשמחה. עדיין בשמחה. מה זה משנה? אני בשמחה. אני בשמחה. מישהו חתר תחתיי בעבודה, אני בשמחה. מי זה? יכולת חתירה, זה לא השם עומד מאחורי הכל. פיתרו אותי מהעבודה, אני בשמחה. שאנשים נחזים בעבודה שלהם, כמו לא יודעת מה, כאילו זה צינור החמצן. תודה לשם, בא להתראות. טוב, זה, פטרו אותי, אז מה? מה קרה? מי מחליט? מי יפטר אותך? רק השם. משהו הרבה יותר טוב מחכה לך. לא, ולמה? אני אתבע אתכם בהסתדרות, בוועד, ודאי, נשמה. על איזה עבודה אתה שמדברת? על מי את עובדת, נשמה? איזה, לך התחזקי את האמונה שלך. צריך להתבקי לשם כל היום, תן לי אמונה, תן לי שמחה, השם תעזור לי. תן לי אורות, אבא, תן לי אורות, לרקוד, לשיר כל היום ברחובות, כל היום לשיר לך, כל היום. זה לא קיים בלקסיקון של התפילות שלנו בכלל. נכון? כל היום. אני מבחת, עשו ספורט. כל אחד שראו אותה שלו, מה שלומך? בסדר, יהיה טוב. יהיה טוב, יהיה טוב, נכון? יהיה טוב, יהיה טוב. מה ראה לך עכשיו, ריבונו של העולם? חס ושלום צריכה להגיע לבית חולים שחברו אותך לאינפוזיה או לזונדה ואז להתעורר ולהבין כמה טוב לך בבית? איך אנחנו מתחננים? רק תן לנו את השגרה, בבקשה, אני לא אתלונן יותר בחיים, אני לא אתלונן, נכון? משהו אחד כואב לי, אבא, תן לי את השגרה, אבל למה את לא מודה כשיש לך את השגרה? למה? כעס, עצבות! זה גומר אותנו גם פיזית, שלא תטעו לרגע. יש אנשים שאתם רואים שהם מרירים כל היום, הם מתקמטים, נכון? הם מתקמטים. אני לא מבינה, זה לא, זה קמטים של כעס. כל יודע, כל היום מאיר פנים, איזה כיף. יאר השם פניו אליך, למי השם מאיר פנים? למי שמאיר פנים. יש אנשים כל הזמן כועסת, הזוויות של הפה שלה כועסות. כל הזמן היא, מה קרה? איזה כיף, איזה טוב לחיות, ברוך השם.
אני לא צוחקת איתכם. תראו, תשבו רגע, תסתכלו את האנשים, איך הם נמצאים. התקלקל הטלפון. יואו, התקלקל לי הטלפון. נשרף הטלפון. יותר טוב, שקט, לא יתפסו אותי. שקט, כמה שעות. למה ככה? למה ככה? זה לסיים בסיפור מתוק. על עיירה. עיירה בריסק, אני חושבת. כן, בריסק. בפולניה. אז היו שני יהודים. אחד היה מתנגד. מתנגד זה מתנגד לחסידות. והשני היה חסיד. אז היהודי המתנגד, הוא היה עשיר מופלג. היה לו הכל. רק דבר אחד לא היה לו. שמחה בלב. לא היה לו. בשבת קודש הוא יושב עם אשתו ועם הילדים שלו, וכל אחד צועק ורע וכללות, לא שירים ולא זמירות. בלגן גדול. ובצד השני של הרחוב היה חסיד אחד, חסיד קרלין. והוא היה עני גמור, כמעט אין לו מה לאכול. אבל כל שבת קודש, שירים, ניגונים, זמירות, משהו מעל הטבע. והמתנגד לא היה יכול לסבול את זה. הוא אומר, איך זה יכול להיות שהוא ככה בשמחה? ומה שהכי הכי כאב לו למתנגד זה היה חג סוכות. שומע את השמחה של העני עד אליו. שירים, מה זה השירים האלה? כל לילה, איזה שירים, איזה שמחה. אומר בצי זה חורבן, סוכה שכולה חורבן. פעם אחת אמר מתנגד בליבו לפני שמגיע חג סוכות, אמר אני לא מסוגל לעבור עוד פעם חג סוכות כזה. לא מסוגל לשמוע את השמחה הזאת. אני מוכרח לעשות משהו. בגלל שהוא היה עשיר גדול, וכל הפרנסה של העיירה הייתה שלו, אמר לכולם, מי שנותן עצים ליהודי הזה, לא תהיה לו פרנסה. היהודי זה משהו היה, אני לוקח מזה עץ, מזה עוד קרש, מזה עוד זה, וככה איך שהוא עושה סוכה. והפעם הזאת, אף אחד לא מוכן לתת לו עצים, אמר, תשמע, הפרנסה שלה, אנחנו לא יודעים מה לעשות, לא יודעים מה לעשות, אוהבים אותך עם כל הכבוד. עכשיו, שם בפולין, אם מישהו היה נפטר ולא היה לו כסף למצבה, היו תומנים אותו באדמה ושמים קרש על הזה. רק קרש היה מסמן פה נקבר ואת השם שלו. אבל היו מכינים מראש כמה קרשים כאלה עם הרשום פה נקבר, עם הקרשים האלה. הוא הלך, אמר, טוב, אין לי כסף לבנות סוכה, אני אלך לקח כמה עצים, כמה ימותו כבר בסוכות, לא נראה לי שהרבה, אחר כך אני אחזיר את זה. טוב, הרעש היה שם מלא עצים, לקח את כל העצים, שהיו שם מאות העצים, לקח, בנה סוכה, מה זה ענקית? אבל על כל הסוכה היא פה נקבר, פה נקבר, פה נקבר, פה נקבר. ופתאום המתנגד הזה רואה את הסוכה, והוא שומע את הזמירות, והוא מתחיל, הוא יוצא מדעתו. עד שיום, עד שאחד מהלילות הוא מגיע, הוא נכנס לסוכה ומתחיל לצעוק. מי נתן לך עצים? מי נתן לך עצים? אז החסיד שומע אותו ואומר לו, תשמע, אני מאוד שמח שבאת לבקר אותי. אם תשב אני אסביר לך. הוא אומר לו, אתה יודע, אתה נתת צו לכל היהודים, לא לתת לי עצים. אז לא בניתי סוכה והיה לי פנאי. יום אחד לפני סוכות אני מסתובב ואני רואה את ידידי הנחמד, את מלאך המוות, שהוא גם כן מסתובב ברחוב. ואני אומר לו, ידידי הנחמד, מלאך המוות, איזה כבוד גדול לראות אותך. מה מביא אותך לפה? אומר לו, מלאך המוות, אני אגיד לך את האמת, באתי להרוג את המתנגד הזה. הוא בא להרוג אותך. ולא יודע איך לעשות את זה. אז אמרתי למלאך המוות, זה לא נראה לי שלכבודך להרוג אותו. הוא גם ככה מת. הוא מת. הוא מת במיטה משונה, הוא 1,000 פעם ביום הוא מת. הוא כל הזמן כועס, אין לו שום שמחה, אתה לא צריך להרוג אותו, לא כדאי לך, הוא גם ככה מת, חבל על האנרגיה שלך, הוא מת. אין לו טיפה של שמחה. אז מלאך המוות אמר לי, אני מודה לך מעומק הלב, הצלת את האנרגיה שלי שאני לא צריך להרוג אותו. וכמה שאני מודה לך, אני אתן לך את כל העצים שיש בבית הקברות. אז החסיד אומר לו, אתה רואה איזה מתנה ממלאך המוות. כל הפה נקבר, פה נקבר, פה נקבר, פה נקבר. אתה כל הזמן כועס, אתה כבר מת. אתה מת. אתה צריך להבין דבר אחד, אתה מת, אתה כועס, אתה בעצבות. בנות, זה לא חיים. זה לא חיים, בנות יקרות. אי אפשר לחיות ככה. אני אומרת לך, אי אפשר גם לגדל ילדים ליהדות בריאה ככה. אי אפשר.
אז הבית הפוך, ביג דיל, יש מחר. יש עוד יום. לא, אנשים... אני אומר לך, יש נשים, אורגות הילדים שלנו גם בחרדת ניקיון הזאת. היסטריה לניקיון, זה פחד פחד, אני אומר לך, זה, אני אומר לך, זה בתים נכנסת אליהם, אני לא רוצה לחיות שם. הכל בית מרקחת. זה מפחיד, זה בית מרקחת. אלוואי תנקי ככה את הפה שלך ואת הנשמה שלך ככה. כל להם ריח של אקונומיקה, כל להם שפשופים, אין לה כבר אצבעות מרוב השפשופים. די. זה כל כך לא נעים לבוא לבית כזה, זה סיוט. ילדים בורחים, לא רוצה, למה מגבת על הרצפה? זה על הרצפה. מה זה בשביל? אני לא אכעס, איתי על הרצפה ואני אעבוד על המידות שלי, תשאר על הרצפה. אמא עצבנית, כל היום בנות, זה לא יהדות. זה לא, זה גלות, זה לא גאולה, זה גלות. אבשלום, אבשלום רדף אחרי אבא שלו עם גרזנים. הוא ברח יחף. יחף! מזמור לדוד, מזמור לתודה, תודה לשאר זמירות. החם שלו רודף אחריו, וכל לתת לו נדוניה. להגיד לו, בוא, יש לך פנטאוס פה, יש לך... כמה שאתה רוצה, תשב תלמד תורה. רודף אחריו, רוצה להרוג אותו. החם שלו, אין לנו חמתי, אומרת לי מילה, נגמר הסיפור שלו. 20 שנה אני לא אשכח לה, 20 שנה אני אעשה לה עוד פרצוף. נכון? כמה סכסוכים יש? מלחמה לקלה? לא, היא אמרה לי, יאללה, יאללה. החם שלו, רודף, הוא רודף. מזמור לדוד. מזמור לדוד. בנות יקרות, תאמר לנו, עמל בי עם הקדוש על הפסוק, כי בשמחה תצאון. שתשובו בתשובה, כי אז בשמחה אתם תצאו, כי יציאת גלות בבל שהייתה בבכי תחת. סליחה, ולא כיציאת גלות בבל, שאלה בבכי, תחת מדי ופרס. בנות שמחה, שמחה, אני אזכיר לכם שהמילה שמחה במשפחה זה אותם אותיות חוץ מפה. זה הפה שלנו, הפה, בנות יקרות, תכניסו שמחה, מילים טובות, לבנות הילד, לבנות הבית, לבנות את הבעל. שבית זה מקום שטוב לבוא אליו, טוב לחזור הביתה. איזה כיף לי עם אמא שלי, איזה כיף, אמא שמחה, מה שאני, היא תמיד אוהב אותי. אנחנו יודעים שאנחנו עוברים את הכל בתנאי, הכל זה בתנאי, בתנאי ש. אף אחד לא עובד אצלנו, ילדים לא באו לעולם לרצות אותנו, באמת. הקדוש ברוך הוא ודאי לא עובד אצלנו. רוצה העולם הזה, רוצה העולם הבא, רוצה לצאת מהגלות, רוצה גאולה, ללמוד לעבוד על השמחה. יהי רצון חסדי השם יתברך, שמזכה את כולנו, בעזרת השם, להיות בשמחה אמיתית, אמן, כן, יהי.